שלום חברים, אני שלו, והיום נלמד להקים קופון ללקוחות שלכם באתר. נכנסים לבק אופיס של בית העסק, יורדים למטה מצד ימין, לקופונים ומבצעים, לוחצים על ניהול קופונים. ברגע שנגיע לדף ניהול קופונים, לוחצים על הוספת קופון, ומתחילים להגדיר את הקופון. הקופון שלנו היום יהיה 10% הנחה. אני ארשום 10% הנחה. נוכל להגדיר את הקופון רק באותיות באנגלית גדולות או במספרים. תוקף, ניתן תוקף של כמה חודשים, נוכל לעשות את זה בימים או בשנים, ונתחיל להגדיר. יש לנו המון סוגים של הנחה בעזרת הקופון, נוכל לתת מוצר במתנה, נוכל לתת הנחה בדמי משלוח, סיכוי מוצר והנחה כללית. היום אנחנו נבחר הנחה כללית, שההנחה תהיה 10%. מצד שמאל תוכלו לראות איך זה יופיע בעצם ללקוחות שלכם באתר, ותוכלו גם להגביל. יכולים להגביל לפי סוג ההזמנה, לפי ימי הספקה, יישוב ואפילו מינימום הזמנה. אני אבחר 100 שקלים כדי שהבן אדם לא ייהנה מהקופון שלי בכל סכום. הגבלת כמות ניצולים, אני יכול להגביל את הניצולים לפי פר לקוח, 1 ללקוח, אני יכול גם לעשות 2, אין בעיה עם זה. וניסוח ללקוחות, אנחנו נרשום 10% הנחה ללקוחות שמזמינים דרך האתר. וזהו, בעצם אנחנו רוצים לשמור שינויים. הקופון נשמר בהצלחה, ונוכל לראות את הקופון והתנאים שלו פה. תודה.